שלום, אני עומרי קרן לפידות, מהאחים יוגנד בתל אביב, כאן בסטודיו הפרטי שלי עם פנס שקניתי לשימושים שלי, אבל אני חושב שיכול לעניין מאוד את כל צופות וצופי הערוץ שלנו, או לפחות את חלקכם. יש לנו כאן סרטון אנבוקסינג, כמו שאפשר לראות מהמצלמה באוברהד, מה שנקרא, בזווית שמצלמת את הכל מלמעלה. אז בואו נעבור אליה. אז הפלקונייז RX29 TDX-K1, אנחנו נקרא לו RX29 מעכשיו, הוא פאנל לד גמיש די גדול, אני רגע ארחיב את זווית הראייה שנוכל לראות את כל העסק, זה הרבה יותר גדול ממתקן הרפרודוקציה שלי, שהוא מתקן רפרודוקציה די גדול, אחד הגדולים שיש לקייזר להציע, והוא ממש עצום, החבילה היא ענקית, תכף נראה מה יש בפנים, רק קצת פרטים ראשוניים, מדובר בפאנל לד של 120 על 30, זאת אומרת סטריפ, סוג של סטריפ בוקס או תחליף לסטריפ בוקס, הוא כולל בתוכו עוד כל מיני דברים ומתאים לכל מיני עבודות, אנחנו נמשיך לדבר על זה בהמשך, בואו נפתח את הקופסה. אז בתוך הקופסה יש לנו עוד קופסה, למעשה קייס, זה קייס שימשיך איתנו, רק נוציא אותו רגע. יש לה קייס גם ידית נסיעה ורוחסנים, קייס לא רע בכלל, נזיז רגע את הקופסה הצידה. אוקיי, אז זה הקייס שלנו, אולי נרחיב טיפה את זווית הראייה. זה הקייס שלנו, יש לנו פה לוגו קטן של פלקונייז בצד, לא רלוונטי לשום דבר. נפתח בשני רוחסנים. אבל נראה כמו קורדורה יחסית איכותית שתחזיק לא מעט זמן, זאת אומרת זה לא קייס פליקן לצאת איתו לשטח, אבל בסך הכל עושה את העבודה. כאן יש לנו את הלייטבוקס פחות או יותר, תכף נגיע גם אליה. יש לנו כאן ריפוד קלקר חצי קשיח, בסך הכל נחמד, זה יכול לשבת. יכול לשבת בתוך הקייס ולהישאר שם. ובואו רגע נעבור על מה שיש לנו כאן. אז יש לנו כאן את ספק הכוח ואת החלק השני שלו. אפשר לראות שהוא יכול להתחבר גם לסוללת וילוק, וכמובן גם בעבודה רגילה מהחשמל. החיבור הוא חיבור בהברגה מאובטחת כדי שלא יתנתק מהפנס. יש פה די הרבה חיבורים למעשה. כאן יש לנו כבל חשמל. די סלף אקספלנטורי, כבל קומקום רגיל. פה יש לנו אנטנה לשליטה מרחוק בפקד, לא ניגע בה יותר מדי עכשיו. כאן יש לנו מחבר זוויתי שהוא מעט בעייתי, בגלל זה אני הוספתי עוד אביזר לסט הזה אצלי, שאמור לפתור את הבעייתיות שבמחבר כזה, תכף נעבור עליה. וכאן יש לנו סקוטשים, פשוט סקוטשים למגוון שימושים, אני מניח שכל אחד ואחת ימצאו בהם את השימוש. זה הפאנל עצמו, אפשר לראות שהוא מגיע עם גליל קרטון, וגליל הקרטון הזה כדאי לשמור אותו או להשתמש באיזשהו אביזר אחר, כי צריך לזכור שפאנלים כאלה אי אפשר לגלגל מה שנקרא עד הסוף, זה לא מתגלגל כשזה האמצע, כי הזווית תהיה קשוחה מדי וזה עלול לפגוע בפאנל, אז או לשמור את זה או להשתמש באיזשהו אביזר אחר שישמור את המרווח הזה. כאן יש לנו את הפלטפורמה, הפריים שעליה כל העסק עומד, זאת פלטפורמה נפתחת, כאן החיבור שלה לכל סטנד תאורה, היא מתחברת כמובן לחבר הזה. כל זה אגב, חוץ מהנובס, חוץ מהידיות, הכל מברזל, בנוי באיכות יחסית טובה. בואו רגע נפתח, נראה במה מדובר. יש לנו כאן סקוטש נחמד כזה, איכותי יחסית, שנשאר בתיק, ואז בגדול נוציא את הכבל. כאן יש כבל מאוד מאוד קצר, זאת אומרת אם הפקד תלוי על הסטנד אז הכבל יכול להתחבר אליו, אבל אין הרבה יותר מזה ללכת, וזה כבל ייחודי, אז קשה גם להאריך אותו בכל מיני דרכים. וזה בגדול, זה הפאנל, זה האמצע שלו, כן? תבינו על מה מדובר. מדובר בפאנל מאוד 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 ארוך. ממש אין לי מספיק זווית ראייה בשביל זה. יותר ארוך מהתיק, יותר ארוך מהעמדה, 120 על 30 של תאורה. עכשיו, בשביל מה צריך פאנל כזה? זאת
שאלה טובה. אני חושב שיש המון סוגים של פאנלים והמון סוגים של עבודות. אני לקחתי את הפאנלים האלה בעיקר לעבודה של רפרודוקציה. קניתי שניים כאלה שיעמדו משני הצדדים של יצירה, ובגלל שגוף התאורה כאן הוא באורך של 120 סנטימטר, זה מאפשר לי להאיר, למשל, ציורים או יצירות בגודל מאוד מאוד גדול, בצורה יחסית מאוזנת. כן חשוב לומר שזה לא פנס חזק במיוחד, 100 וואט שמתפרסים על כל השטח, אבל זה נותן תאורה אחידה מאוד, ובסטריפ בוקסים תאורה אחידה זה תמיד איזשהו אתגר, כי אם יש פנס COB או פלאש שהתאורה היא מרכזית, ברוב המקרים המרכז יהיה סוג של הוטספוט, זאת אומרת יהיה אור חזק יותר במרכז, ברפרודוקציות זו בעיה. אוקיי, עכשיו נרכיב את הפנס על סטנד. עכשיו יש לי כאן את הסטנד הזה של פוטובסט, סטנד מאוד מאוד פשוט, מאוד קומפקטי, מה שנקרא חצובת אופנוע, ואחד היתרונות של פאנלים גמישים זה היכולת להרכיב אותם על סטנדים יחסית קלים, וגם זה שהם נישאים בקלות כי הם קלים ומתקפלים. לקחת 30 על 120, אפילו ברכב זה מסובך, אבל 30 על 120 שמתקפל אפשר להכניס לתיק צד, ולקחת אפילו בתחבורה ציבורית, זאת אומרת זה הופך את הכל להרבה הרבה יותר קומפקטי, וזה שהסטנדים הרבה יותר קומפקטיים בטח מסייע לזה, אז בואו נתחיל. בדרך כלל אני אציב את הסטנד גבוה יותר, אבל בשביל ההרכבה אני מציב אותו קצת יותר נמוך, זה בדרך כלל נוח יותר. בואו נחזור להרכבה. יש לנו את הפאנל עצמו, נוציא את הכבל ונוציא את הגליל, וצריך לפרוס אותו. צריך לפרוס אותו עם החלק השחור כלפי מעלה, כי את הפלטפורמה, את השלד, אנחנו נכניס בתוך הפינות האלה. בפלטפורמה אפשר לראות שיש לנו חיצים שמראים לאן כל דבר צריך ללכת. פתיחה יחסית פשוטה, כשבקצה יש לנו חסימה כזאת שלא מאפשרת לנו להמשיך. אז יש לנו אחד ושתיים, קצת מסורבל פה כי זה מאוד גדול והסטודיו לא לגמרי גדול. אז עכשיו יש לנו את הכביש הזה מוכן מבחינת הזוויות פחות או יותר, ושם אנחנו נכניס. אז נשים שתיים לכאן, זה מאוד מהודק, צריך לשים לב, עושים את העבודה טוב, אחת ושתיים, נפתח את זה טיפה שיהיה הדוק, ועכשיו את הצד השני. כאן בדרך כלל צריך לתת קצת כוח, כי אחרת זה לא יהיה מתוח, זה ממש לעקן טיפה את החבר הזה ולהכניס אותו פנימה. ועכשיו הפאנל מוכן ועומד כפאנל ישר, כמובן שאפשר לעבוד איתו גם כפאנל גמיש, לא צריך שיהיה ישר. עכשיו בואו ניקח את המחבר. קודם כל חשוב להפוך את המחבר כדי שיהיה קל יותר לשלוט בברזים האלה. אנחנו נחבר את זה לכאן. אופ. ונלביש את זה כאן. עכשיו, הבעיה שלנו עם הסטינג הזה, שהפנס לא יכול להיות מכוון יותר למטה מזה. זאת אומרת, הזווית שלו היא בדרך כלל זווית של 90 מעלות, וזה לא משהו. לכן אני הוספתי עוד מוצר. זה המוצר הזה, זה מתאם, פלאש, פנס, בלה בלה בלה, MC, בלה בלה בלה. כל העסק הזה. בגדול מוצר מאוד פשוט. עושה דבר כזה. יש לנו פה את חתיכת הברזל הזאת, יש לנו כאן את חתיכת הברזל הזאת, פלאג סטנדרטי לחלוטין, רגע, נפתח אותו. הפלאג הזה נכנס כאן לצורך העניין, או בצד השני, זה לא ממש משנה, ואחרי שהוא נכנס, אנחנו נרכיב אותו בין המחבר המקורי של הפנס לסטנד. נשים את זה, נכניס את זה כאן ונשים על המחבר. נעשה רגע סיבוב כדי שאפשר יהיה לראות. אז יש לנו כאן את המחבר החדש, ועכשיו נוסף עוד ציר פעולה,
ואפשר לכוון את הפנס ממש למטה, אפשר גם לשחק איתו עוד קצת על עוד כמה זוויות, בסך הכל נחמד, רק צריך לשים לב שהדברים מהודקים במקומם, כדי שלא יזוז למקומות שאנחנו לא רוצים או רוצות שיזוז. סובב אותו חזרה. עכשיו צריך גם לומר שאפשר לשים את הפנס גם לאורך, גם לרוחב, גם באלכסון, הכל תלוי בשימוש. ועכשיו אנחנו נלך לסופטבוקס ונחבר אותו. אז הסופטבוקס מורכב מהדברים הבאים. רגע, נפתח פה קצת ניילונים, זה עושה רעש. אז הנקודה החשובה בסופטבוקס היא המגרעת הזאת. המגרעת הזאת חשובה כי היא הולכת על איפה שנמצא הקבל בצד של הפנס. בואו נתחיל להרכיב אותה. לקחנו את המגרעת לצד של הקבל. עכשיו אנחנו נשים את החלק העליון כמובן, כי הוא צריך להחזיק את כל המשקל. הכל פה הולך בסקוטשים, אז אפשר לעשות מעבר אחד יחסית קליל על הסקוטשים, לחבר הכל ככה בערך, ובסוף לתת את הפוש האחרון. עכשיו אני לוקח את החלק הלבן הנחמד הזה, שבעצם סוגר לנו את עניין הסופטבוקס. מאוד דק, מאוד קל. וזהו, יש לנו סופטבוקס עומד. כן צריך לומר, אפשר גם לשים גריד על הפנס הזה, אבל פאנלים אין להם יותר מדי אפשרויות במה שקשור לעיצוב תאורה, וזה יתרון מאוד משמעותי של מונולייטים, של COB, של פנסים עם מקור תאורה אחד גדול, אפשר לעצב אותו בצורות הרבה יותר מגוונות. נעבור עכשיו להתקנה של החלק החשמלי. כבל הקומקום כבר מחובר לקיר, אנחנו נכניס אותו לכאן. עכשיו, זה יכול ללכת בתוך הווילוק פה, בנעילה יחסית פשוטה. ונעול יחסית חזק לשנאי, ואפשר גם לשים אותם בנפרד. והכבל הזה, שזה הכבל שמתחבר לשנאי, הוא כבל יחסית ארוך, אז אני הייתי מעדיף לשים אותם בנפרד. גם כדי לחסוך התחממויות, גם כדי לתת קצת באפר של כבל, אבל זה תלוי בסט, אז אני רגע מוריד את זה. את הפקד אני לוקח ותולה, נניח על החוליה העליונה פה בסטנד, ואז יש לי את החיבור של הכבל הזה שהולך ישירות לכאן בהברגה. כמובן ממליץ על כמה שיותר באפרים, כמה שיותר מקומות שלכבל יש איך להתנדנד. לא במצב שאפשר להיתקע בו, אבל כן במצב שמשיכה לא מעיפה הכל. יכולה להזיז דברים, יכולה להזיז את התאורה, אבל לא מעיפה משהו. כי כן חשוב לזכור שבסוף קל לעסק הזה ליפול, וגם חשוב לזכור שהוא לא כל כך שביר. בניגוד לפאנלים קבועים שמכילים זכוכית וברזל ברמת דיוק גבוהה, כאן העסק הזה הוא מאוד גמיש, וזה מגן עליו מאוד מפני מצבים של שבר מנפילות וכיוצא בזה. עכשיו בואו נדליק ונראה אם העסק עובד. אז עכשיו החבר דולק, יש לנו פה שליטה בצבע התאורה. יכול להיות לבן יותר, עד 5600, עד 3000 בחלק הצהוב. ומבחינת עוצמה יש לנו 0, ואז ממש עלייה באחוזים עד עד ל-100%, ככה זה נראה ב-100%, אני עכשיו אחליש את זה חזרה, אבל השליטה הזאת ממש עד לרמת האחוז נותנת לנו המון גמישות והמון יכולת של עבודה מאוד מאוד מדויקת. מבחינת הדיוק הצבעוני, מדובר בפנס של CRI 95-96, כמובן שאני מאוד ממליץ למי שעושה או עושה עבודה מדויקת, למדוד את זה עם מכשיר דגימה ולהבין קודם כל באיזו טמפרטורה צבעונית הוא הכי מדויק, וגם עד כמה הוא מדויק, כי נתוני יצרן לא תמיד מדויקים על האפס, ועם הזמן פנסי לד נוטים לצבור איזושהי סטייה, אז אלה דברים שצריך לשים לב אליהם בכל הפנסים, בכל הפאנלים מהסוגים האלה. אבל שוב, זה רלוונטי בעיקר לעבודות צבע מאוד מדויקות, וכמובן תמיד כדאי להשתמש בפלטת צבעים כדי לחייל. במצב כזה, גם אם הצבע של התאורה לא מדויק טיפ טופ, הצבעים בפועל יהיו יחסית מדויקים,
שווה מאוד, אני מחזיק דבר כזה בכל צילום קריטי שאני עושה. נמצא פה בסטודיו ממש לידי. זהו, זה ה-RX29, פאנל LED מאוד ארוך, שיכול לשמש גם לרפרודוקציות אם מדובר בציורים או עבודות יחסית גדולות, גם אם מדובר בדברים תלת מימדיים. אני משתמש בו גם כדי להאיר את עצמי, כאשר ברגע שהוא יושב באיזושהי זווית עליי ויחסית קרוב, הוא נותן תאורה שקצת מזכירה key light ו-fill light, משום שהוא יהיה חזק יותר על צד אחד שלי, על צד אחד של הפנים בדרך כלל. זה לא תחליף ב-100%, אבל זה תחליף מעניין בסך הכל. מאחים יוגן בתל אביב, כאן מהסטודיו שלי עם הפלקונאיז RX29, פאנל LED גמיש, 120/30. אני עומרי קרן לפידות, להתראות.